שלום, אני אריאל אלינסון ואנחנו נלמד על בחירת נושא התמונה בשניות על ידי פוטושופ בפחות מדקה. בגרסת ינואר 2018 הבינה המלאכותית של פוטושופ עולה רמה. מעכשיו אפשר לבקש מפוטושופ לבחור את נושא התמונה בלחיצת כפתור והתוכנה פשוט תזהה את הנושא ותבחר אותו עבורנו. כמשתמש פוטושופ ותיק שעבר שעות על בחירה וצריבה של תמונות על ידי כלי העת, זה נראה מדע בדיוני שכל מה שצריך היום כדי לבחור את נושא התמונה, זה פשוט לבקש מהתוכנה וזהו. איך? טוב, בואו נתחיל כי אין זמן. כדי לבחור את נושא התמונה, נקליק על כלי הבחירה המהירה, Quick Selection Tool, ונלחץ על Select Subject, בחר נושא. וזהו, נושא התמונה נבחר. ועד כאן פוטושופ, נשאר עוד מלא זמן. אז נדבר על כלי Select and Mask שיעדן עבורנו את הבחירה. לחיצה עליו תראה לנו את הבחירה שלנו מבודדת על רקע לבן או שחור. כלי המברשת, Refine Edge Brush, יאפשר לנו לדייק יותר בבחירה של פרווה או שערות, פשוט על ידי מעבר עליהם. בתמונה כאן, הכלב צולם על רקע שמיים כחולים ויש זיהום צבע כחול על שולי הפרווה שלו. כדי לחסוך לנו את עוגמת הנפש הזאת, נלחץ על Decontaminate Colors ונגביר את העוצמה ככל הנדרש. ועד כאן על בחירת נושא התמונה על ידי הבינה המלאכותית של פוטושופ בפחות מדקה.